וואי, איזה צעקות ללובי? מה? אני פשוט נתקעתי פה במעלית והלקוחות מחכים למטה, רואה את העוגות ללובי? לא זה, לא קיבלתי. מה? בוא'נה, אני אעיף אותך בעבודה מטומטמת, זה ססי. סס? מה, התחלת לעשן? הבעל הבית של הססי, נו, אני פה במלון דן. מי זה? מה קורה איתך? את יכולה להסביר לי? אני תקוע פה במעלית, תסבירי את האמת שלך. תלך. הלו, תלך. איך את יודעת שזה אני? רגע, אני אעביר אותך לשמרי. כאילו, תניסי איתי. רגע, אני אעביר אותך לשירלי, המזכירה שלי. הלו? הלו? מה? מה קורה, מאמי? אני חייב להגיד לשער. תלך. שמלה סוף. איזה שמלה לפנים. רגע, קחי שנייה את מושיק. הלו? תלך. איך גילית אותי, אחרית? הלו? הלו. מה? איך זיהית אותי? ים, איזה חמאי. תביא רגע את לינוי. מה לינוי? תביא את נוי. איזה נוי? נועה, מה, את לא שומעת? שומעת אותך. תביא אותה לטלפון. הלו. נועה, מה? אבא שלך השתחרר? מה? אבא שלך השתחרר מהמעצר בית? מה את צועקת? תראו אותו בשידור חוקר, הוא אנס קצינה. יראו אותו בכל בוטק, נו. כן. מה, הוא זיין ילדה קטנה? הוא מה הוא? אנס ילדה קטנה. כן, זה אבא שלי. כן, אני יודע, מאמי. איפה אתם? בר? איפה אתם? רגע, זה בר? אז מי זה? הלו. זה סידס, היא מפגרת. לא, זה בר. סתם, ים, מה החזית? בוא'נה, אני תותחים. אני מזכת כולם. הם דווקא כל כך הרבה לדעת. מה משאב לכם? סתם, שערים רצח, איפה אתם? בבית. מה, אפשר לבוא? לא, זה שאלות. נו, אני אשב איתך קצת, רק סטלבט. כן, ממש. טוב, אז רדו למטה הכניסה, אני עוד דקה באה. מה? רדו לכניסה למטה, אני עוד דקה באה. פתאום נראה בבירה. טוב, ביי, אתה בקשר למשך במיטה. נו, בואי, אל תירה. אז יודעת שאני בסוף הומו. מה? אפשר להגיד לך משהו ושישאר בינינו? נו. נראה לי אני נמשך לבנים. מה את צוחקת? רגע, מי זה הבן שגרם לך להגיד את זה? יוני. זה יוני. ירחי מקייזר. זה יוני מקייזר. איזה אחד די.ג'י הורס. גם מי זה? וואי, חרתי לי בר. סתם. תגיד לך את האמת? יודעת מי משך אותי? אין לי מהפיצוחייה. הלו. עם יוני. הוא שומע אותך עכשיו. תביא אותה. נועה. נועה. חרתי לי מה לקרוא. מי בכלל? נועה. יכולה לקבל לקוח ב4? גרתי עכשיו. מה? אפשר לבוא ב4? ארוחות לישון. נו, כפרה עלייך, אני אבוא עם דוכן תירס, בנסון, למטה, למחור. למה, איפה אתם הולכות? לים. לים? כן. מה אתם עושות בים? איך הקול החדש? מה? איך הקול שלי החדש? בבקשה. מה רציתי להגיד לך? את עובדת מחר? איך? סידס לא איתך? הוא פה לידי, צריך לבוא. סידס, בוא רגע! איפה אתה? אני פה, מחפש את עצמי. מתחת הבית שלך, אני רציתי לשבת איתך. כן. נו, רדי רגע. מה? נו, אני בלפיד, בואי רגע, רדי למטה. לא, אנחנו ארוחות לישון. נו! זה טלפון שלי. יש לי פה וודקות וזה, רק צחוקים. מאיפה שלך את הטלפון שלי? אמא שלך הביאה לי, התקשרתי לכם לבית, מ-144.
באמת. מה, את תפגר? נשבע לך? שומע, את יודעת, עשיתי נו, קעקוע. של ספגטי בגר. שומעת? מה תגיד לך? וואי, הלך לי מהראש, שתי לספר לך שרחתי. הלו! שמעת פעם משאית נוסעת רוורס? מה? שמעת פעם משאית נוסעת רוורס? נו, תשמיע לנו. עכשיו היא תשמע.